אתה גדול, כתבה ריקי זקן. אם אין בלבך את הכעס, אתה אלוף. אם אין בלבך את הכעס, אתה גדול. אם ניצחת את הכעס, אתה גיבור. אם ניצחת את הכעס, יש לך אור. אם ניערת את הכעס מעליך, אתה חופשי ומשוחרר. אם ניערת את הכעס מעליך, אין כמוך מאושר. אם אין בלבך את הכעס, יש לך יותר מכל השאר. אם אין בלבך את הכעס, אתה יפה.